צופים יקרים, שלום רב. צריך לדעת למה באנו לעולם הזה, לתת אם לא תורה ומצוות. לזה באנו, לזה העולם הזה, ואני רוצה לתת למה הדבר דומה. מסופר על אדם עשיר. עשיר, מיליונר. יש לו בתים, יש לו שדות, יש לו מטוסים, מיליונר גדול. באו חברים ככה, חברים שלו בלעג, ואמרו לו, כמה אתה שווה? ככה בלעג, כמה אתה שווה? אמר להם, 200,000 שקל. התחילו לצחוק. אמרו, מה 200,000 שקל? רק את הבת שיש לך על היד שווה 200,000 שקל. מה אתה שווה? אמר להם, תקשיבו, מה שאלתם אותי? מה אני שווה? אז אני אומר לכם, אני שווה 200,000 שקל. אמרו לו, די, חלס, הבתים, המכוניות, המטוסים, איזה 200,000 שקל? על מה אתה מדבר? אמרו לו, תקשיבו טוב. שאלתם למה אני שווה, אני אסביר לכם למה 200,000 שקל. מה אני לוקח איתי לעולם הבא? מה אני לוקח? אז פה יש לי נכון מכוניות ובתים ודירות ומטוסים, נכון, אני אדם עשיר ומיליונר, כולם מכירים אותי בזה העולם הזה. אבל אני שואל אתכם שאלה, האם אחד מהדברים האלה אני לוקח איתי לעולם הבא? תגידו, אם כן, אני מסכים איתכם. אבל אתם יודעים, אפילו שקל אדם לא יכול לקחת איתו לעולם הבא. אז מה זה ה-200,000 שקל הזה? אמרו לו, אז גם את ה-200,000 שקל הזה אתה לא יכול לקחת. אמרו לו, את זה אני כן יכול לקחת. אמרו לו, אני אסביר לכם מה זה ה-200,000 שקל. ה-200,000 שקל זה התרומות שאני עושה. זה העליות לתורה. זה הקניית ספר תורה. זה הצדקות. זה ה-200,000 שקל. זה ילך איתי לעולם הבא. התורה והמצוות, התורה שלמדתי והמצוות שאני עושה, זה יזכה אותי בעולם הבא. ולא הדירות ולא הבתים. כי אם ייתן איש את כל הון ביתו באהבה, בוז יבוזו לו. אם ייתן איש את כל הון ביתו, אבא, כך באהבה, בוז יבוזו לו. הקדוש ברוך הוא לא צריך את זה, יגיד לך מה עשית למעני. מה עשיתי למעני? תורה ומצוות. כמה שיותר לגרוף מצוות ולעבוד השם. השם יזכה אותנו ביד שמיים ללמוד, ללמד, לשוע, לעשות ולקיים.